לגור במושב זה מרחבים. קונה ומוכר נכס במושב? שוק הנדלן בכלל ובמושבים בפרט הוא שוק מורכב, ולכן כדאי שכל עסקה תלווה על ידי משרד תיווך המתמחה בתחום ומוביל עסקאות רבות במושבים. במשרדנו מגוון נכסים במושבי השפלה ומישור החוף, משקים חקלאים, בתים בהרחבות ומגרשים לבנייה. למוכרים יינתן סיוע בערכת שווי הנכס ובהכנתו למכירה, והקונים יקבלו מאיתנו ליווי צמוד באיתור נכס התואם לצורכיהם ולתקציב העומד לרשותם. מאגר הנכסים הרחב שברשותנו, הלקוחות הרבים הפונים אלינו, הידע הנרחב והטיפול המקצועי שלנו יבטיחו עסקה מהירה והוגנת. לתאום פגישה ללא התחייבות, פנה אלינו 088-66-3138 052-541-2277.